סוקרטס, אחד האבות המייסדים של הפילוסופיה המערבית, עמד למשפט. אתונאים רבים האמינו שהוא אויב מסוכן של המדינה, והאשימו את הפילוסוף בהשחתת הנוער ובסירוב להכיר באלים. אבל הם לא פחדו מסוקרטס בגלל שטען שיש לו את כל התשובות, אלא בגלל ששאל יותר מדי שאלות. סוקרטס תיעב הרצאות פורמליות, ולעיתים קרובות אתגר את חבריו ואנשים זרים בשיחות ארוכות על מוסר וחברה. הדיונים האלה לא היו ויכוחים, וסוקרטס גם לא הציע בהם עצות מפורשות. למעשה, הפילוסוף טען בדרך כלל שהוא לא יודע כלום, והגיב לתשובות שותפיו בשאלות נוספות. אבל דרך התהליך הזה, סוקרטס בדק את הלוגיקה שלהם, גילה את הפגמים בה ועזר לשני הצדדים להגיע להבנה טובה יותר. השאלות מעוררות התובנה האלו הפכו את סוקרטס לאהוב על ידי תומכיו. שניים מהסטודנטים שלו, אפלטון וקסנופון, קיבלו כל כך הרבה השראה שהם שחזרו את התהליך של המנטור שלהם בדיאלוגים מומצאים. חילופי הדברים המומצאים האלה הם דוגמאות מושלמות למה שיקרא השיטה הסוקרטית. באחד הדיונים המומצאים האלה, סוקרטס דן עם איש צעיר בשם יוטדמוס, שבטוח שהוא מבין את מהות הצדק ואי הצדק. סוקרטס חוקר את ערכי הסטודנט בכך שהוא מבקש ממנו לתייק פעולות כמו שקר וגנבה כצודקים או לא. יוטדמוס מקטלג אותם בביטחון כאי צדק, אבל זה רק מעלה שאלה אחרת. האם זה צודק עבור גנרל להונות או לבזוס צבא עוין? יוטדמוס משנה את הגישה שלו. הוא טוען שהפעולות האלה צודקות רק כשהן נעשות לאויבים, ולא צודקות כשהן נעשות לחברים. אבל סוקרטס לא סיים. הוא מבקש מהצעיר לשקול מפקד שמשקר לחייליו כדי להעלות את המורל. עד מהרה יוטדמוס מיואש. נראה שכל תשובה מובילה לבעיות נוספות, ואולי הוא לא לגמרי בטוח מה צודק אחרי הכל. על ידי שימוש בשיטה זו של השאלות המנחות, סוקרטס תיאר את עצמו כמיילדת, שהשאלות שלה מסייעות לאחרים ללדת רעיונות. שיטת התשאול שלו מושכת החוצה את ההנחות הלא בדוקות של אדם, ואז מאתגרת את הדעות המוטות האלו. זה לא תמיד מספק תשובות מוחלטות, אבל השיטה עוזרת להבהיר את השאלות ולפסול לוגיקה סותרת או מעגלית. במעקב לוגי אחרי קו החקירה, גם שואל השאלות וגם העונה יכולים להגיע למקומות לא צפויים. השיטה הזו לא מוגבלת על ידי תוכן השיחה, מה שהופך אותה מאוד יעילה בתחומים רבים. במהלך הרנסנס, השיטה הייתה בשימוש כדי ללמד רפואה קלינית. תלמידים הציעו את הרציונל שלהם להבחנות שונות, בזמן שהרופא פיקפק בהנחות שלהם והנחה את הדיון. במודל הזה, השיטה יכולה אפילו לייצר מסקנות. אותה גישה הייתה בשימוש מאוחר יותר בתחומי מדע אחרים, כמו אסטרונומיה, בוטניקה ומתמטיקה. אחרי הרפורמציה הפרוטסטנטית, היא הותאמה להתמודד עם שאלות מופשטות של אמונה. במאה ה-19, השיטה הפכה לחלק חיוני בחינוך המשפטי בארצות הברית. פרופסורים חקרו את הבנת הסטודנטים להנמקה שיפוטית, בכך שהתגרו אותם עם מצבים היפותטיים לא צפויים. הגישה הזו נמצאת עדיין בשימוש היום בבית המשפט העליון כדי לדמיין את ההשפעות הלא מכוונות של העברת חוק. השיטה הסוקרטית יכולה להיות מותאמת כדי ללמד כמעט כל נושא שמסתמך על הסקה ביקורתית, אבל ההצלחה שלה תלויה במורה שמשתמש בה. מחנכים סוקרטים אפקטיביים חייבים להכיר היטב את הנושא, ובמקום להתאמר בתלמידים שלהם או להפגין את עליונותם האינטלקטואלית, הם צריכים להיות צנועים, סקרנים באמת, ולחזק כל תרומה לדיון. במובן הזה, סוקרטס עצמו אולי לא היה המחנך הסוקרטי הכי מעודן. היסטוריונים מאמינים שהוא היה ביקורתי מאוד כלפי הדמוקרטיה המסוימת של אתונה, ונודע בכך שהעביר את הדאגות האלה לתומכיו. האמונות החתרניות האלו הופתו בפורום הציבורי ונחשבו כאילו נתנו השראה בוגדנית לשניים מתלמידיו. כנראה שבשל הרעיונות האלו סוקרטס הובא למשפט, ולבסוף נידון למוות. אבל אפילו לפני מותו, אמנים מתארים פילוסוף שלב, שתמיד מתעניין לחקור את השאלה המהותית.
להיסטוריה מרתקת, הרפתקאות החלל החיצון, פילוסופיה מאתגרת תודעה, תשובות לשאלות האקראיות ביותר שיש לכם על הגוף שלכם ועוד, הירשמו לערוץ הזה. הישארו מעודכנים והישארו סקרנים.